אז זאת הגבעה של חרמש דרום. אנחנו קראנו למקום ארץ קמה, על שם החבל ארץ הזה, על צפון השומרון, שמתעורר וקם לתחייה. הגבעה שאנחנו עובדים בה היא באישור כל המוסדות הממשלתיים, היא בתוך הקו כחול של היישוב חרמש, יש לנו עליה חוזה חקלאות, ובעצם אנחנו עובדים בשיתוף עם המינהל ועם הצבא. השטח פה, מולנו, 30 דונם שנסתול בהם כרמים. יש פה בנוסף עוד 4,000 דונם של מרעה. נתחיל לתפוס את כל השטחים האלה. יש פה ממש מעלינו, צופים עלינו כל הזמן. כפר שנקרא נזלת. אנחנו בונים פה טרסה שהיא גם משמשת ליופי, וגם בעצם אם יש לנו ירי צלפים מהכפר, אנחנו יכולים להתמגן. שמו לנו כאן בלון גז שהתפוצץ עלינו במהלך היציאה שלנו מהכרם. פיצוץ מטורף, עשן, צלצולים, רעשים באוזניים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. I came here, I came to open the gate. I tried to open it for a few seconds, then I heard the loud explosion. I'm a soldier. I came out of Gaza. Every time I have a couple of days, I come here and help the brave family that really are giving everything for this country. הבית הימני, שם נמצא בשטח אדמות מדינה ממש. עד היום האזור הזה היה שומם מיהודים. אם לא נהיה פה ולא נעצור את זה, מהר מאוד יהיה פה כל ההר, יהיה פה בתים כאלה. זה כרגע הבית שלנו. שתלנו פה יותר מ8 דונם, 17 שורות. כרגע, בשנה הנוכחית, אנחנו מתכננים כל שנה לשתול עוד שליש מהכרם. ביום יום שלי אני סטודנטית לארכיאולוגיה. כל ההוצאות, כרגע מהכסף שלנו, אם זה אוכל למתנדבים, כל הציוד, רכבים, הכל. אנחנו רוצים להוסיף באמצעי ביטחון. אנחנו חשופים יום-יום לפגיעות ולאלימות מצד הערבים. רוצים לשים תאורה רצינית על העצים שבלילה לא יוכלו לראות את כל התנועה פה. במצב הביטחוני הנוכחי אנחנו חייבים את העזרה שלכם כדי לשמור על הביטחון שלנו. רשת מצלמות סביב כל הגבעה, שלא יוכלו להפתיע אותנו מכיוונים, יהיה לנו התראה מראש. אנחנו נמצאים בחזית, אנחנו שומרים על האדמות האלה כדי שלא ישתלטו עליהם אחרים. אנחנו חייבים להגן על עצמנו. אנחנו צריכים את הכוח להמשיך לעשות את זה.